היי, שלום לכם וברוכים הבאים, מה שלומכם? היום אני מכין מתכון נוסף של שפרה נחום מהבלוג הנהדר תבשילים וחלומות. הפעם מתכון עם ניחוח נוסטלגי, מתכון של בורקס בשר ברוטב פטריות. זכור לנו משנות ילדותנו, גם עולמי אירועים וגם הבית שהיו מכינים את זה. אז בואו מיד נצא לדרך. כמו מתכונים רבים וטובים, גם המתכון הזה מתחיל עם בצל. קחו בצל גדול, שני בצלים קטנים כמו במקרה שלי, וקוצצים אותם קיצוץ דק. קופיות ממש קטנות. כאן נתחיל לבכות. כעת אני מדליק הלהבה בינונית גבוהה ומחמם 2 כפות שמן קנולה. נחכה שהשמן יתחמם. אחר שהשמן יתחמם אני מוסיף אליו את הבצל שקצצתי. ואני מערבב עד שהבצל נעשה שקוף. עכשיו שהבצל נעשה שקוף אני מוסיף אליו חצי קילו בשר בקר טחון, זה בשר של צלעות, ואני מערבב תוך כדי פירור של הבשר, ועד שהוא משנה את הצבע שלו לצבע אפרפר כזה. מאוד חשוב שלא יהיו גלושים. אתם כבר יכולים לראות שהוא משנה את הצבע בהדרגה כמובן. אחר שהבשר שינה את צבעו אני מוסיף כף אחת של תבלין בערת, רבע כפית של פלפל אנגלי, במקרה הזה אין לי אז אני מוסיף פלפל שחור, וכפית שטוחה של מלח, ואני שוב מערבב ונותן לזה להתבשל ביחד משהו כמו 2 דקות. הריח של הבערת זה משהו מדהים. כאמור, כעבור 2 דקות אני מכבה את האש ואני אעביר את זה לכלי אחר על מנת שהבשר לא ימשיך להתבשל במחבת החמה והוא יוכל להתקרר, ואני אמשיך לעבוד איתו כשהוא יהיה קר לגמרי. כשהבשר יתקרר אני מדליק תנור ל-190 מעלות, זה יהיה ברקע, ואני לוקח חבילה של בצק עלים מרודד שפעלתי לפי ההוראות ואפשרתי אותו. כאן יש לנו של 3 האופים, אפשר, נדמה לי שיש גם של מעדנות, רק
שתראו את זה יותר ברור. בצק עלי מרודד, אוקיי? ואני פותח אותו על משטח העבודה. חשוב שהוא יהיה מאופשר כדי שיהיה נוח לעבוד איתו. לא גדול מדי. עכשיו אני מחלק אותו ל4 חלקים שווים. אקח אותו יותר לכאן שתראו טוב. סימנתי לי באמצעות סרגל איפה אני צריך לחתוך. אנחנו נעבוד על אחד. רק שנייה. נעבוד על זה. לוקח מתערובת הבשר. ואני מפזר שכבה יפה ועבה במרכז. נראה לכם כמה אפשרויות. עכשיו, אפשרות ראשונה והפשוטה ביותר, פשוט לקחת ולסגור בצד השני. צורה הבאה. ובקצוות פשוט להדק. את השוליים נסגור גם. אפשר לנתק אותו משאר הבצק, יותר נוח לעבוד. כאמור, אני מהדק את השוליים. עכשיו תשימו לב בבשר, אם יש לכם נוזלים מיותרים אז תסננו אותו, אוקיי? הנה, פשוט מהדק ומעביר אותו לתבנית עם נייר אפייה. תבנית ששמתי לי פה. אפשר לעבור עם מזלג קטן ולסגור יפה על מנת שתהיה לזה גם צורה יפה וגם זה יהיה סגור טוב והמילוי לא יברח החוצה. צורה הבאה. עכשיו עוד אפשרות גם למלא באמצע. בואו נעשה קודם כל את החתכים ואז נמלא. מה שאני עושה, אני עושה לו פשוט חתכים משני הצדדים, חתכים די רחבים, אבל את האמצע אני משאיר בלי חתכים. אתם רואים? פחות או יותר מקבילים אחד לשני. דקש שלה פחות או יותר במקרה שלי, ושוב אני ממלא באמצע. אני פשוט סוגר למרכז. לא חתכתי מספיק עמוק. צורה הבאה.
אחד על השני. תחתכו עמוק, ממש עד למטה. והבאה, ככה אני ממשיך הלאה. וזהו, עד הקצה. ככה אנחנו מקבלים צורה יפה כזאת. אתם רואים, אפשר לשחק עם זה. וגם את זה אני מעביר לתבנית. צורה נוספת זה פשוט לגלגל. תראו, שמים די בהתחלה, באמת אין כאן כל כך הרבה לאן לגלגל. בואו ננסה. רואים, פשוט מגלגלים פעם אחת ועוד פעם. וסוגרים את הקצוות. יש לנו עוד צורה ושמים את החתך כלפי מטה. יש לנו כבר שלישייה. את האחרון עוד פעם בשביל התרגול אני אשים חתכים. אני מראה, לטובת מי שלא הבין, עשיתי חתכים ועכשיו אני פשוט מלביש אותם אחד על השני, כשכמובן כאן בקצה אני סוגר. ושאר החתכים פשוט עולים אחד על השני. שצריך להקפיד לחתוך טוב. ככה עד הסוף. גם כאן סוגרים את זה באיזושהי צורה ככה פחות או יותר אסתטית, ומעבירים לתבנית. נראה די יפה. לאחר שגמרתי עם כולן אני מורח עם מברשת בחלמון ביצה שדיללתי במעט מים, ממש מעט מים. אני מורח יפה את כולם. קבלו צבע יפה מכל הכיוונים. אנחנו עושים את זה בכוונה עם חלמון ולא עם ביצה שלמה, בשביל שהצבע יהיה יותר צהבהב. ואחרון חביב. אם נשאר לכם חלמון, אפשר לחזור על הפעולה הזאת. אחד
להבטיח שהכל מקבל מריחה. באמת שהוא נגמר די מהר. פעולה האחרונה שאני עושה, אני מפזר סום מלמעלה. וכל זה נכנס לתנור לבערך 40 דקות, כמובן כל אחד והתנור שלו, אז תעקבו. בזמן שהבורקסים מתחממים בתנור, אני אכין את הרוטב, רוטב פטריות כאמור. יש לנו כאן קופסה של פטריות שמפיניון. מה שאני עושה, אני פשוט קוצץ להם את הרגל, ככה אני עושה עם כולם. פטריות גדולות. בעצם קיצוץ של חצי הרגל, חלק מהרגל נשאר בפנים, אבל זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. פשוט פורס אותם לפרוסות, דקות. ככה אני עושה עם כולן. כמו שאתם יכולים לראות פה. אני לוקח את המחבת שהשתמשתי בה קודם וניקיתי אותה, מדליק על להבה בינונית ויוצק כף אחת בערך של שמן ונותן לו להתחמם. כשהשמן יתחמם אני מכניס את הפטריות שקצצתי ואני מקפיץ אותם משהו כמו 3 דקות בערך. אפשר לערבב עם הקפץ. אמרתי 3 דקות. לאחר הקפצה של 3 דקות, תראו, הפטריות הצטמצמו להם. אני מכבה את האש ומניח את זה בצד. מה שחשוב זה תמיד להעביר מהכלי שבו בישלנו על מנת שתהליך הבישול ייפסק. אני לוקח סיר בינוני, נכניס לתוכו כף אחת של קמח, כף וחצי של אבקת מרק פטריות, וכוס וחצי של מים. ואני מערבב כדקה עד שהמרכיבים יתמזגו. ואני מדליק את האש על להבה בינונית וממשיך לערבב כל הזמן. בשלב הזה אפשר גם להוסיף רבע כפית של מלח. כל הזמן אני מערבב. כשהמסה כאן מגיעה לסף רתיחה אני מוסיף את הפטריות וממשיך לערבב ביחד עד שהתערובת מסמיכה.
ואני ממשיך לערבב דקה נוספת ללא הפסקה. זהו, וכעת אני מכבה את הלהבה ותואם, בודק אם צריך להוסיף עוד קצת מלח. לפעמים המסה דלילה מדי, סמיכה מדי, אז מוסיפים מים. תראו, לפי דעתי זה המרקם, זה מרקם טוב, נוזלי, זה בדיוק המרקם שאני רוצה. ועכשיו אנחנו נחכה שהבורקסים יצאו מהתנור. את הרוטב לקערת הגשה, תראו את המרקם שלו, בדיוק המרקם שאני רוצה. וכאמור אני מחכה לבורקסים. ואצלי אחרי 28 דקות הבורקס כבר יצא מהתנור, מוכן, שזוף ויפה, הוא ניתק בקלות מהתבנית. מה שצריך לעשות רק זה לפרוס אותם, לתת לזה טיפה להתקרר, ואפשר לפרוס וכמובן להגיש עם הרוטב הנהדר שלנו, של הפטריות. זהו, זה המתכון. תודה רבה לשפרה נחום על המתכון הנהדר, ואתם מוזמנים להיכנס לבלוג שלה תבשילים וחלומות וליהנות שם משפע של מתכונים נהדרים. תראו כאן נפתח לי וזה יצא מצחיק, כל אחד יכול לדמיין איזה צורה להלביש לבורקס הזה. זהו, אז אנחנו מתראים במתכונים הבאים. תודה על הצפייה ולהתראות.